שלום וברכה, שבו בבקשה, תודה רבה. אנחנו מתוך מהותם של הימים, תשעה באב מתקרב שהפך במהרה ששון ושמחה, אז קצת נתבונן דברים שבעיקר למדנו בספר נצח ישראל. אז אני רוצה להתחיל בחזרה, דברים ידועים מפורסמים. המדרש אומר שביום שנחרב בית המקדש נולד המשיח, ומובא פרק ו' בנצח ישראל, המדרש שהמהר"ל פותח אותו באריכות, ואני רוצה בעיקר לדבר על הסבר. יש שם סיפור על יהודי שחורש והפרה שלו גואה, כנראה משמיעה קולות משונים, ויש שם איזה בדואי שאומר לו נחרב בית המקדש, והוא מוכה בהלם והוא מתאבל מרה, ואז הפרה ממשיכה להשמיע קולות ואומר נולד המשיח, הכל בסדר, נולד המשיח. המהר"ל מסביר שכשנחרב בית מקדש זה לא אירוע נקודתי, זה אירוע קוסמולוגי. היקום נהיה יקום אחר. אדם שעובד עם מחשבות הוא אדם שפחות חשוף לזה, אדם שפחות פתוח להרגיש מה עובר עליו, זה יכול להיות שהוא יפספס. אבל דווקא בעלי חיים ובדואים הם חיים ברבדי חיים מאוד נמוכים פשוטים, אז דווקא הם יכולים לשים לב שהכל אבוד, נחרב בית המקדש, הכל אבוד, פתאום הכל בסדר. בהתחלה הוא אמר לו אסור פרתך, תפסיק לחרוש, ואחרי הגייה השנייה הוא אומר לו תמשיך, הכל בסדר, יש משיח. והמהר"ל מסביר שהכוונה היא שדווקא חורבן בית המקדש מוביל ללדת המשיח. לא רק שהקדוש ברוך הוא לא משאיר אותנו לבד, יש משהו במשיח שהוא לא יכול להיוולד אם אין חורבן בית מקדש. יש משהו בבית מקדש שנזכה במהרה, בבית מקדש השני מדובר, וגם הראשון, שכביכול חוסם פה איזה תהליך, כביכול. בית המקדש זה בית חיינו, בית המקדש זה שורש המהות של הכל. בלי בית מקדש צערנו הרב אנחנו רגילים להזוועה הזאת, אבל אנחנו יכולים לחיות, אבל אנחנו חיים מאוד נמוכים, רזים, שפלים, דלים מאוד, חלקיקי חיים, זה מה שהתרגלנו, אז אנחנו רואים בזה את חזות הכל. בית המקדש הוא מי שמביא, מי שמאפשר לעולם לחיות, ובית המקדש גם הראשון וגם השני הם מובילים את עם ישראל. אנחנו יודעים זה לא משהו טכני, הקריבו קורבנות, זה עולם אחר, עולם ששכינה שורה בו, זה מילים. כל כך כואב שאם אפילו המילים האלה לא מכאיבות לנו, אז זה כאב גדול לאין ארוך, אז זה כאב ממש פוצע את הנפש. ויש איזה קומת חיים כזאת שיכולה לאפשר לנו לחיות, אבל היא, אומר המהר"ל, זה ננסה להבין בעזרת השם דרך המהר"ל במקומות אחרים, היא זאת שלא מאפשרת למשיח להיוולד כביכול. משיח זה בית המקדש השלישי. בית המקדש השני לא נבנה מכוח משיח, בית המקדש השני נבנה מכוח תורה, מכוח עזרא, נחמיה, העולים שהקשיבו לצו האלוקי וגם בער בלבבם. אבל מה שאנחנו מצפים, מחכים, מבקשים, זה הבית המקדש השלם. אז למה חרב בית המקדש? אמרה ביום המפורסמת, כולם מכירים, עם בית מקדש, בית ראשון פנימה חרב, זה דיברה ביוחנן, פני עבודה זרה גילויות שפיכות דמים. שהם טומאה, בכל אחד מהם כתוב טומאה, ולכן קצר המצה מהשתרע, בית מקדש לא יכול לשכון, אבל בית שני חרב, אנחנו לא נפתח אותה בפני שנאת חינם. במהר"ל בנצח ישראל פרק ד', כולם פה לומדים, מברר שיש פה שתי דרכים שונות להיפגש עם מה שאי אפשר להיפגש איתו, עם בית המקדש, עם משהו למעלה מכל טעם ודת. נכון? אנחנו יודעים שהקדושה היא, אנחנו יכולים רק להשקיע, ובסוף זה מתנה. הסוף מגיע לגבולות שלו, הסוף מגיע למיצוי שלו. בית המקדש הוא מעל ומעבר, בית המקדש זה הנוכחות של העולם הבא. בתוך העולם הזה, מילים שגם להגיד אותם, זה מביא אותך למקום מאוד אחר, מקום מאוד עליון, מקום מאוד שכל החיים הם חיים אחרים לגמרי. שוב, אפילו הפרה היא כבר לא אותה פרה אם יש בית מקדש או אין בית מקדש. זה לא אירוע שנשמע עליו בחדשות, זה יזעזע אותנו, הכל יהיה עולם אחר, כל האטומים יהיו אחרים, הכל יאיר הערה אחרת לגמרי. אז למה בית מקדש ראשון נחרב בגלל עבודה זרה גילויות שפיכות דמים, ולמה בית מקדש שני נחרב בגלל שנאת חינם? אז המהר"ל מסביר, כולכם מכירים את פרק נצח ישראל פרק ד', המהר"ל אומר שיש פה שתי תצורות אחרות להיפגש עם משהו מעל החיים. בית מקדש ראשון, בית מקדש ראשון זה התנ"ך.
אז אנחנו יודעים שכדי להיפגש עם אנשי התנ"ך, כדי להתבונן בהם, כדי להיות מאוהרים ודמותם, אנחנו צריכים קודם כל לעמוד בהבנה כזאת שהם ראשונים כמלאכים, אחרונים כבני אדם, ראשונים כבני אדם, אחרונים כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. קודם כל כדי להיפגש נכון לזהות את הפער שנראה לנו אחר לגמרי. יכול להיות שימצאו בתים שלהם, אמרו לי שהשבוע מצאו חותם של אחד מהשרים של יאשיהו המלך שמוזכר בתנ"ך, מצאו את החותם שלו בבית המקדש. זה משמח מאוד, לקבל חיבוק כזה מבית המקדש, אבל בחומר שלהם אנחנו יכולים להבין חומר, הם נראו כנראה איתנו, הם אוזניים ושיניים, אבל מה חי באנשי בית ראשון? אנשי בית ראשון זה רוח קודשך, אנשי בית ראשון הם עולים לרגש 3 פעמים בשנה, אנחנו לא יכולים לתפוס מה זה עלייה לרגש 3 פעמים בשנה. נכון, כשמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נא את כבודך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, וראית את אחוריי ופניי לא יראו, כי לא יראני אדם וחי. בבית המקדש התורה אומרת כמה פעמים, 3 פעמים בשנה ייראה כל זכר פני האדון, והגמרא אומרת כשם שבא להיראות כך בא לראות. סומה פטור מעלייה לרגל מהכיוון הזה. אדם עיקר ישראלי, אדם רגיל בישראל, בזמן שבית המקדש לפחות הראשונה היה קיים, גם השני יכול, כשהוא עולה לרגל זה לא חוויה רוחנית מיסטית, הוא נפתח לאינסוף, הוא חווה משהו שמשה רבינו בפשטות, ככה שפת אמת ודאי מסביר, הוא פוגש משהו, הוא פוגש רומות חיים, לא בזכותו, בזכות הופעת הסגולה. אדם עולה לרגל, הוא לא עולה לרגל, יש שמחה בית השואב, ואחר ירושלים אומר ששם שואבים רוח הקודש. מי שהגיע לשמחה בית השואב, הוא נהיה נביא, הוא יצא מבית המקדש, אז הוא כבר לא שם, בסדר? אבל הוא היה שם, מי שראה את האור, הוא לא יכול לשכוח. אין לו סימני שאלה אחר כך, הוא לא מתלבט. בית המקדש שם זה מין מקום כזה שכשהיו בו, דיברנו על זה 60 כפליים נביאים כיוצאים מצרים, זה לכל הפחות 1,200,000 ואולי גם 8 ו7 מיליון נביאים, וכל אדם הם במקומות אחרים לגמרי. התנ"ך נכתב בבית המקדש שם, זאת אומרת אנשי התנ"ך. אנשי התנ"ך זה אנשים שהם, אנחנו מבינים שזה לא אנחנו. הסיכוי היחיד שלנו להיות כמותם זה לזהות קודם כל את הפער, לא להתבלבל. להבין את היעדים, עד כמה, זה לא בשביל להקטין אותם, בשביל להגדיל אותנו אנחנו מבינים את הפער. אם אנחנו מבינים שהם, אם אתה חושב שהם בני אדם, אז אתה סוגר את עצמך, אתה קולט, כשאתה מדבר על אנשי התנ"ך, אתה בעצם מדבר עליכם, אתה מקטין אותם, אתה מקטין את הציפיות שלך, אתה מתייאש מעצמך, וכשאתה מודע כשאתה מלא יראת רוממות כלפם, אז אתה פותר דווקא אז נפתחים מרחבים אדירים לגביך. אז בית המקדש הראשון אומר המהר"ל בפרק ד', הכל מתוך דברי המהר"ל, אולי אני לא אצטרך להזכיר את זה הרבה, זה ביטוי שלנו, זה לא בית. בית המקדש שוכנים בלבבינו, ומי שאנחנו זה מיוצג, אנחנו כאומה, לא, גם כאנשים פרטיים מכוח האומה הזאת. ולכן יש פה 2 בתי מקדש שונים. בית המקדש הראשון עם ישראל מגיע לשיאים שלו, זה שמואל ודוד ושלמה אחרי מלכות שאול ונתן הנביא ואחר כך כל הנביאים שנמצאים שם. עם ישראל מגיע לתעצומות עליונות של חיי קודש, ומתוך התעצומות האלה אז הם באים לידי ביטוי בבית שיבנה במהרה בראש ההר בניסן מגבעות. הבית הזה משקף את מי שאנחנו. איך המהר"ל אומר? היכל האדם הוא היכל המשכן. יש למהר"ל איזה תיאור כזה, איך הלב או המוח נמצאים בקודש קודשים, וזרוע הימנית, זרוע השמאלית, נכון, הזרוע הימנית זה מנורה בדרום, והזרוע השמאלית זה שולחן בצפון, הוא פונה קדמה, מזרחה, ויש השראת שכינה כזאת שבעצם כל אחד מאיתנו הוא הקרנה של בית מקדש. בלי זה הכל אבוד, נכון? איך ישעיהו הנביא אומר, מי ביקש זאת מידכם לאמוץ חצריי. אנחנו יודעים שארץ ישראל ובית המקדש הם 2 מדרגות חיים אחרות לגמרי. שבארץ ישראל זה בעיקר השתדלות שלנו ומאמצים שלנו ומסירות נפש שלנו וניסיון כמעה להתיישב ולייבש. בית המקדש זה מעבר לנו, בית המקדש זה הסוד. היחס לבית המקדש מברר משהו מאוד מאוד פנימי ויסודי. האם יש פה בעולם, אפשר גם לראות את זה אני חושב, יש בעולם משהו שהוא מעבר או שהכל אנושי? הכל מובן לי, אני הכל יודע. יש בעולם סוד, וזה בית המקדש. יש בעולם משהו גדול, אנחנו לא נוגעים בו. ישמר לך מנגוע בר, מנגוע בקצר, מנגוע בר, מנגוע בקצר. יש משהו, הלכות הן בעיקר איך להתרחק ממנו. נגיע בזה שם, נגיע, אמן במהרה.
נגיע כמו שצריך להגיע. כשאנחנו בעצמנו נעיף את עצמנו, נגדל את עצמנו למקומות שהם עכשיו עלומים, עלומים, עלומים. זה חלומות רחוקים, בעזרת השם, יכול להיות שיתממשו, אמן שיתממשו מהרה. שפתאום יבוא אדון אל החלום. אבל זה קומת חיים עליונה, עליונה, אנחנו צריכים להיות מלאי שמחה במה שכבר השגנו, ותודה, והכרה על זה שזה לא פשוט, לא מובן מאליו. יש עולם הבא בתוך העולם, יש לנו מגע, אז ממילא איך יחס לתורה, איך יחס לחז"ל, איך יחס לגדולי הדור, איך יחס יש משהו, אתה לא מבין, לא בגלל שאתה קטן, בגלל שזה גדלותך להבין שאתה לא מבין, יש דברים כאלה. גדלותך להבין שאתה נפגש פה עם משהו מעליך. אז 3 פעמים שנה יראה כל זכר, זה בלתי נתפס, באמת בלתי נתפס. וזה משקף את זה שבאמת כל אחד מעם ישראל בבית ראשון הוא במקום הזה. עם ישראל בבית ראשון הוא שוב בחפירות ארכיאולוגיות לא יראו את זה, אני לא יודע. אבל זה לא בגוף, במה ששוכן בגוף, מה שמתגלה, כוחות הנפש של האדם, כוחות הנפש. כוחות הנפש הם אינסופיים כאלה, אנשים מסוג אחר לגמרי. וכשבית המקדש שנחרב הוא ביטוי לכוחות שאנחנו נחרבנו. כשהיכל האדם נחרב, כשעם ישראל מדרדר, כשעם ישראל פוגע בעצמו, אז עבודה זה רגליות שפחות דמים. איך זה יכול להיות? ככל שאני מדבר יותר בהערכה אנשי בית ראשון, אז ככה קושייה של עבודה זה רגליות שפחות דמים. עבודה זה רגליות שפחות דמים זה לא עבירות שוליות. זה לא הם היו נורא צדיקים וגם עבדו או גם רצחו, זה לא עובד. זה שחיתות מוחלטת כזאת, טומאה, ככה זה מודר, בטעמכם אותה. לא תכיר הארץ אתכם, בטעמכם אותה, זה עבירות של טומאה, טומאה זה עיוות מוחלט של כל כוחות הרעים. איך זה יכול להיות? בזה ננסה לגעת היום בעזרת השם. איך זה יכול להיות שהגודל האינסופי הזה קורס לתוך זה? בית שני, אומר המהר"ל, זה ממש לא. בית שני זה כבר לא שכינה, זה שכינה נסתרת, אבל אין אש מהשמיים, ואין רוח הקודש, ואין נבואה. בקודש הקודשים ריק, יש שם את אבן השתייה, ריק ממשהו, אין את ארון הברית ולוחות העדות שהם תמונים במעמקי ההר איפשהו. אז בית שני זה משהו שכביכול אנחנו מכירים אותם, אנחנו יכולים, טוב זה נאמר גם על תנאים עם ראשונים כמלאכים. אבל זה אנשים שאנחנו מכירים את השיח שלהם, מבינים את הלמדנות שלהם, חיים על חשבונם, על חשבון התורה שלהם. אז המהר"ל אומר שיש פה 2 דרכים להיפגש עם אינסוף. בבית ראשון עם ישראל באמת התעלה למדרגה כזאת, מכוח יציאת מצרים, מכוח המקדש, מכוח מלכות בית דוד, שבאמת עם ישראל גידל אנשים כאלה, מסות של אנשים שחיו את האינסוף. וזה שכל אחד חי בתוכו את האינסוף, זה ביטא, היכל האדם אפשר את המיקום, את ההיות של בית מקדש בתוכנו. אנחנו באמת היינו אחרים. הבית שני שכבר בגלות ומסובך, ויש מורכבויות, אז אנחנו לא יכולים להגיע לקומת החיים הזאת. מכוח מה נבנה בית המקדש השני, מסביר המהר"ל? מכוח הביחד שלנו. יש כביש עוקף, יש דרך אחרת להגיע לאינסוף. הביחד שלנו. הביחד שלנו הוא לא איזה גיבוש חברתי, זה לא החלטה שאנחנו נחמדים. הביחד שלנו נוגע במקומות היותר עמוקים, יותר תמירים, יותר פלאיים. אנחנו יודעים שאת התורה הקדוש ברוך הוא נותן בהר סיני, לא לי ולא לך, הוא נותן לה ביחד שלנו. ביחד יש מילים, כנסת ישראל, או כל מיני מילים כאלה שפחות עכשיו אני רוצה להישען עליהם. יש איזה, ההחלטה שלנו להיות ביחד. ההחלטה שלנו לזהות עצמנו ביחד. המסירות שלנו, האכפתיות של אחד מהשני, זה בסיס השראת שכינה. איך אומר המהר"ל? כהן אחד ומזבח אחד ומקדש אחד. המחירים שחז"ל שילמו בשביל ביחד הם בלתי נתפסים. בשביל הביחד, חז"ל הסכימו שהכהן הגדול יהיה צדוקי, זה לא יעלה על הדעת. צדוקי. הכהן הגדול, חז"ל יכלו להעמיד שורות של כהנים גדולים, גדולי התנאים, ובשביל שלא יהיה 2, אז הם הסכימו שייכנס איזה מישהו ביום הקדוש, לקודש, מישהו שחלק גדול מהעבירות של עם ישראל, הוא על כתפיו, הוא יכפר. וכן, הם קושרים שושלות של ברזל כדי לסחוב את מה שישאר ממנו החוצה אחר כך, כי רוב הסיכויים שהוא לא יצליח להזכיר מעמד, והוא כנראה צריך להשביע אותו שהוא לא יעשה הפוך מהתורה. אבל הביחד, יש אלה דברי בפועל אתם רואים במשניות. עוד להפך, המשניות של יום כיפור, אנחנו יודעים, נכון, זה שמי הכהן שנבחר דרכו, את פרק א' מסכת יומא, הכהן שנבחר דרכו זה מין כהן כזה שחז"ל מאוד מאוד התאמצו, את הכהן פחו את המדרגה, את הכהן הכי, כדי לברר פה, שיש פה מפגש אחר עם האינסוף. יש משהו קדוש ונורא בהחלטה שלנו ביחד. ביחד כמובן זה לא
גיבוש חברתי. ביחד זה לא להיות נחמד, ממש לא. ביחד זה לא לנסות למצוא חן בעיני האחרים ולא להחניף ולא שום דבר, לא קשור ביחד. ביחד זה תודעת חיים, אני חלק מהעם הזה. להפך, אם אני חלק מהעם הזה, אז אני עוד יותר אתעקש ועוד יותר אלחם ועוד יותר אשקיע כדי לקדם את האמונות שאני מאמין בהן. אז זה מזבח אחד וכהן אחד, זה קודם כל, ומקדש אחד. ולכן בית המקדש השני נחרב כשזה נפגם, זה נחרב בשנאת חינם. מה זה שנאת חינם? אתם עסקתם בזה הרבה, מה זה שנאת חינם? שנאת חינם זה אובדן הביחד. יש שנאה שהיא לא בחינם, שזה אני יכול להיות שנעלבתי ונפגעתי ופגעו בי ואני פגוע, וזה שנאת לא חינם שיכולה עוד לבסס את הביחד. ויש שנאת חינם שאנחנו חס וחלילה מאבדים את האחווה, מאבדים את הביחד הזה, את הציניות והביקורת והוויכוחים הם נהיים כל כך גדולים שאם אין ביחד אז כבר אין בית מקדש. זאת אומרת מראש האנשים שבנו את בית שני, ככה מסבירים חז"ל במהר"ל, הם אנשים ברובד הרבה יותר נמוך, הם אנשים שהם הרבה יותר, אנחנו קשורים אליהם, לאנשי המקדש, אנחנו יכולים להיות קשורים, לא לתנאים, לנורמה, אנחנו יכולים להיות שמתייוונים, אנחנו בבעיות שם. אבל משהו אדיר, שוב, זה לא משהו חברתי, זה לא קשור, זה נראה משהו חברתי, אנחנו יכולים לזלזל בזה. אבל זה ככה, זה נובע מהעומק הרעיוני הזה, וכשזה קורס, אז אין יותר בית מקדש. אבל בית ראשון לא חי מתוך הביחד, בטח שהיה ביחד. ביחד זה כאילו דרך אחרת להנכיח בית מקדש. בית ראשון חי מתוך שכל אחד, באמת אנשים הגיעו לגבהים רוחניים נשגבים מאוד מאוד, מאוד מאוד. גם לא הייתה שנאת חינם בית ראשון, כך גמרא אומרת. הבית ראשון עבודה, אז איך זה מסתדר ביחד? איך אנשים שהם הרבה יותר קטנים בבית שני, לא הייתה בהם לא עבודה זרה, לא בכיוון בכלל, לא בכיוון. יותר מזה, ברגע שאתם רואים שהנביאים נלחמים ונלחמים לאורך כל התנ"ך, ירמיהו, ישעיהו ויחזקאל ותראה 10 הנביאים שהם עם פחות פרקים, הם נאבקים כדי שלא תהיה עבודה זרה, ונראה לפי המאבקים שכל הזמן חוזרים על עצמם, ואיך שנחרב בית ראשון, אז זה דממת הלכות, אין יותר עבודה זרה. אין יותר, בית שאנחנו לא מוצאים כלום, כלום, כלום. יש את הבעיות עם המתייוונים, אבל זה לא כל כך הרקע של עבודה זרה, יותר רקע של חילון יווני כזה. אז מה נעלם? ובבית שני אין, אנחנו כאלה צדיקים פתאום, אין לנו עבודה זרה. אז חלק מזה הגמרא שאומרת שאין שקסת גדולה, עקרו את היצרה של עבודה זרה, זה משהו מאוד פנימי, מאוד עמוק. זאת אומרת, זה לא באמת התגברנו, זה ניתוח כזה שנוטל מעצמנו את היכולת בכלל להיפגש עם כוחות החיים שבצורה מעוותת שלהם מביאים עבודה זרה. אבל מה קרה שם? אנחנו מנסים להסביר מה הפשר שבבית המקדש, ביום שנחרב בית המקדש נולד המשיח. אז עבודה זרה, אומר המהר"ל, עבודה זרה גילוי שפיכות דמים, פרק ד', נותן כמה הסברים. בסוף פרק ד' הוא כותב, נראה אם נמצא את המילים שלו, אף כי יש בזה עוד סוד נסתר ונעלם. למה בית המקדש ראשון חרב על אלו ג' עבירות ומקדש שני על ידי שנאת חינם, ואפרש אותו ברמז ותבין אותו. סוד נסתר ונעלם, אתה מראש מרים ידיים, נכון? גם סוד גם סוד, ואחרי זה רמז, אבל אחרי זה הוא נתן לנו פקודה, הוא כתב תבין אותו. אז מה יכולים להתווכח? אני לא אסביר את הסוד נסתר ונעלם כי אני לא יודע, אבל קצת דברים שקשורים להבנות שלנו אולי זה יסתדר. ומה סוף הפרק ככה לקראת הסוף? וזה כי מקדש ראשון היה להם בזכות ג' אבות הקדושים, אשר מדרגתם בוודאי יותר עליונה מישראל. בית ראשון, שוב, אנחנו כולנו ענקים. חייב אדם אומר, גמרת הגמרא לומר, חייב אדם אומר, מתי הגיעו מעשה אבותיו אברהם ויצחק? למה מי אתה? זאת השאיפה. לא, השאיפה העתידית זה אני אהיה אברהם יצחק יעקב. ושם החזון. מי אני בפועל? אז בית ראשון, האנשים היו הרבה יותר קרובים לאברהם, האנשים היו גדולים מאוד, גדולים מאוד. והעבירות, המהר"ל מסביר באריכות, גם פה, גם בספר דרך חיים, איך העבירות האלה מייצגות את הבגידה היותר עמוקה באברהם יצחק יעקב. יש כמה חלוקות במערב, ואני אקח חלוקה אחת נגיד, שאברהם יצחק יעקב, עבודה זרה גילוי שפיכות דמים. איך זה האנטיתזה הכי מוחלטת? אז אברהם זה חסד אינסופי, אברהם זה נתינה ונתינה ונתינה. והדבר הכי הפוך מחסד אינסופי, אז בדרך חיים הוא כותב שזה שפיכות דמים, פה אצלנו בנצח ישראל הוא כותב שזה גילוי עריות. למה גילוי עריות? כי זה אברהם זכותו ומעלתו פרישותו מן הערווה.
ובדרך חיים הוא כותב ששפיכות דמים, כי מצד מערכות היחסים, איך אתה מסתכל על האחר, אתה מרעיף עליו אין טוב, מה האנטיתזה הכי גדולה לחסד? רצח. מה הכי הופכי לזה שאתה מוכן לתת הכל כדי שהשני יחיה? שאתה משמיד אותו מהפני אדם, אתה מעצים אותו, נותן לו אין סוף מרחב, או שאתה מכחיד אותו. אז נניח דרך ההסבר הזה. יש פה הסבר אחר, אני לא יודע כמה כדאי להיכנס לזה. ומה הכי הפוך, מה הכי אנטיתזה מיצחק? זה עבודה זרה. כי יצחק הוא עקדתה, יצחק הוא עולה תמימה, יצחק הוא כל כולו. ויתר יצחק להשמיע אשתו, הוא לא ירד מעל המזבח, הוא כולו מלאך כזה, כולו, הדבר הכי זוועתי מול יצחק זה לחיות עולם, כאילו אלוקים לא נוכח בו, כאילו כוחות זרים ומאוסים, והדבר הכי הפוך מיעקב זה מה שנשאר, זה גילוי עריות, כי יעקב הוא כולו קודש, ויעקב הוא כולו, נכון, לא רק כרם ימיו, הוא מביא כל מיני גמרות, אני חושב שאפשר, יש כמה זוויות שהוא מביא, יש קצת הבדלים בין איך הוא מסביר פה, לאיך הוא מסביר בה, איפה בדרך חיים, דרך חיים זה הפירוש של המהר"ל לפרקי אבות, במשנה של שמעון צדיק, שהיה משיער הכנסת הגדולה, שמעון צדיק היה משיער הכנסת הגדולה, הוא היה אומר על 3 דברים, העולם עומד על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים, תורה, עבודה וגמילות חסדים, ודאי נגד אברהם יצחק ויעקב. איך תורה, עבודה וגמילות חסדים, כמו זה יש וריאציות. גמילות חסדים זה אברהם, ועבודה זה יצחק, ותורה זה יעקב. יעקב הוא איש תם יושב באוהלים, יעקב טמן עצמו בישיבת שם ועבר. יש הרבה מקורות לזה שאפשר לשייך, אבל הרעיון, איך מבטאים את הרעיון בשטח, זה כבר כל אחד יכול, את הזוויות והדגשים שלו. ולמה שמעון הצדיק מעמיד, המהר"ל אומר, שוב, זה קורה הרבה שנים אחרי החורבן, של בית ראשון. בגלל ששמעון הצדיק רוצה לבנות את בית המקדש. בית המקדש כבר בנוי, כן, אבל הוא מציב פה, אני מנסה לומר שבבית המקדש הראשון אנחנו חיים גובה מאוד, השאלה היא פשוטה היא, אם בית המקדש הראשון קרס, איך יכול להיות שאנשים כאלה גדולים קרסו לעבודה זרה גדולות שפוטים? ובית עם אנשים כאלה גדולים, אז למה אנשים כאלה קטנים, כמו בית שני, החסידים, לא קרסו לשם? למה הם נקיים? אין עבודה זרה, אין גילוי עריות, שפיכות דמים, יש שפיכות דמים שנאת חינם, שזה שונה מאוד מהשפיכות דמים של בית ראשון, זה לא התפרצויות יציאות. מה מסתתר מאחורי זה בעזרת השם, שנזכה לומר דברי אמת. אז נחזור לזה, למדרש שאומר שהמשיח נולד כשנחרב בית המקדש. למה? מה הקשר בין הדברים? אני לא יודע אם המשיח הוא בחור בן 2000 שנה, כן? שנולד. הכוונה ההופעה המשיחית, התהליך המשיחי, המגמות, מתחיל לזוז פה משהו שיכול להיות שיקח לו יותר מ-1900 שנה כמו שאנחנו מכירים. יש איזו תנועה שלא נולדה לפני שבית המקדש נחרב. אז אם הבנתי את המהר"ל, המהר"ל אומר שבעצם בית המקדש נותן מענה לעולם. העולם יכול לחיות, יש בית מקדש. גם בית ראשון, גם בית שני, אז הכל בסדר. עם ישראל חי בגדול, בטח בית מקדש, עם ישראל חי בגדול. חי בעוצמה, יש בו נביאים, יש בו מלאכים, יש בו שרים, יש בו כהנים, יש בו נזירים. יש פה עם ישראל שוכן לשבטיו, עולים לרגל, עם ישראל חי את הקודש, והכל בסדר, הכל בסדר. חוץ מדבר אחד קטן שלא בסדר. מה לא בסדר? שחייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי, מעשיו אותה אברהם יצחק ויעקב. חייב אדם, בסדר, נו מי אתה? ויש משהו בבית ראשון, ששולל ממני, או כמעט את היכולת להגיד את זה, כי הכל בסדר. זה לא להגיד את המילים האלה, המילים האלה לא רלוונטיות, תגיד אותם, תחיה אותם. זה לחשוב על עצמי, אני מודע לפער שנראה לי אין סופי ביני לבין אברהם יצחק ויעקב. אלה אומרים אבות השלושה, זה אבות האומה, ומצד שני יש באיזה תביעה כזאת. בבית ראשון התביעה הזאת היא לא כל כך, כי הכל היה, מה בסדר? לא בסדר לנורמטיבי, בסדר עליון. שלמה ודוד וישעיהו וירמיהו והושע ועמוס וכל התנ"ך, שמשון ואהוד וברק, זה אנשים כאלה ענקים, הם חיים את הקודש בצורה כל כך בלתי נתפסת, והכל טוב. יש בעיות פה ושם. לפעמים הכל טוב, חוץ מזה שהאדם תלוש משורש חייו, כי אנחנו לא באנו שהכל יהיה טוב.
אנחנו באנו להיות אברהם, יצחק ויעקב, זה התפקיד של עם ישראל. זה שורש מהותו וזה שורש הקיום שלו. וכשאתה מצליח לייצר איזה מצג שהכל רגוע, יש משהו בבעיות שמאפשר לך לזכור שאתה עוד לא באת למנוחה ונחלה. בזה שלא באת למנוחה ונחלה, יש פותח אותך לגעגועים למשהו אחר לגמרי. לפעמים כשהבעיות הן נפתרות, הן כאילו נפתרות. אתה לוקח את הקול הפנימי הזה שמבקש ממך קומת חיים אחרת לגמרי, ולא מאזין לו. שאתה מתפקד פחות או יותר, הכל בסדר, הכל בסדר. יש גדר חכמה, ויש מכשול תת קרקעי, ויש בלוני תצפית, הכל בסדר. אתה חי באיזה מקום שהוא הכל בסדר, והכל פתיר, ואתה שולט בהכל, ואולי באמת הכל בסדר, אבל הוא לא באנו להעביר פה את העולם הזה. העולם נברא בזכות מחשבתם של ישראל, העולם נברא באל תודה שמיים וארץ ויברעם, אנחנו צריכים להיות אברהם עם כולנו. כי לגוי גדול הסמקה, כשהקדוש ברוך הוא לוקח את אברהם לגוי גדול הסמקה, מה הוא מתכוון? שיהיו לך הרבה ילדים, יהיו לך הרבה ילדים שכולם כאן עם שכולו אברהם, זה דרך ארוכה להצמיח כזה. זה לא פשוט, כי אנחנו מבינים כמה אברהם ושרה, פה ליד ישני חברון, יש לנו את האחריות ואת הזכות. יש פה כוחות חיים שהקדוש ברוך הוא, מי זה? זה אנחנו לא נתפשר פחות מזה. רק כשאתה יוצא איזה מצג כזה, על פני השטח, אז אתה מסתדר. כולם צדיקים, כולם טובים, יש משהו מעולה שנזכה להיות כולם צדיקים, כולם טובים. אבל יש משהו שהוא לא מתעורר, הוא לא זועק, זעקה פראית. אבל אתה לא אברהם ושרה. דווקא כשאתה פצוע, אז איך הפסוק אומר? רופא לכל תחלואיך, הסולח לכל עוונייך, יחדש כנשר נעורייך. מצבי משבר הם מצבי משבר של מחלה, זה הפרק בתהילים מדבר. הרופא לכל תחלואיך. מצבי משבר כשאדם עובר התמודדות גופנית קשה, בעזרת שם שלא נעבור, אבל לפעמים ההתמודדות הזאת היא לא רק מרפאת אותו, אלא היא מחדשת כנשר נעורייך. היא מחזירה אותו למצב, מחדש בו קומות חיים, שהם הרבה מעבר למה, נכון? הרבה פעמים אנשים שחולים, הם פתאום חייבים להתחיל לאכול בריא, וצריכים לשמור על כושר, וצריכים לשמור על מדדים. הם לא רק חוזרים, המחלה הייתה אירוע מאוד מאוד דרמטי, המחלה הציפה את זה שהלו, תחיה בגובה אחר לגמרי, מדבר על משהו פיזיולוגי, בטח משהו רוחני. בית ראשון יש משהו, איזה תקווה, איזה גג כזה, תקרת גג כזאת, שיש פה בעיה ופה בעיה, אז נתמודד עם פה, עם פה הבעיה, אבל איפה החלום? יבואו ימים אשר אין בהם חפץ חס ושלום. יש נביאים ברחובות, הכל מסודר, זה גם כנראה. ובקשת החיים היא להיות אברהם יצחק, וכשאתה לא מקשיב לבקשה הזאת, אז היא לא נעלמת. כששורש נשמתך רוצה משהו, ואתה מנסה לסתום לו את הפה, אתה לא יודע, אתה מוצא לו איזה מענה, ונראה שהכל בסדר, אז שורש נשמתך לא ילך לישון, כן? אם יש בך בקשה שהיא הבקשה הכי פנימית שלך, אז אי אפשר יהיה לסתום לה את הפה בדברים קטנים. בשכל כן, אולי בהרגשה כן. תגיד, הכל טוב, אבל לא הכל טוב. דווקא כשהכל טוב, לפעמים יש את הסכנה הזאת. אלא אם כן אתה אברהם יצחק ויעקב. עם ישראל לא בא להיות הכי צדיק, ולא בא להיות הכי נחמד, ולא בא להקוף את כולם. הוא בא פה למדרגת החיים הזאת, של אברהם יצחק ויעקב. צריך ללמוד ספר בראשית, וטוב לעשות בחברון בשביל להבין את זה. בבית ראשון שמשהו ככה מהר"ן מסביר, שהוא משאיר אותנו במקום כזה. אנחנו רוצים את בית שלישי. בית ראשון ובית שני זה חלקים, זה תחנות בדרך לבית השלישי. יכול להיות שהבית הראשון היה יכול להיות הבית השלישי, אולי הבית השני היה יכול להיות הבית השלישי, במהות אני מתכוון. בפועל גם הבית וגם הראשון וגם הבית השני, הם לא לקחו אותנו בית השלישי זה שילוב של הכוחות העליונים שיש גם בבית ראשון וגם בית שני. אז משהו פה לא מאפשר, אם אני מבין את המהר"ן, למשיח לצאת, כי הכל מובנה, הכל מובנה. זה כמו שיש לך בית, אתה פחות או יותר מסתדר איתו. אז כל אתה מסתדר, אתה לא תצא לשיפוצים. שיפוצים זה להרוס את הקור ולחיות ברחוב ובגינה והכל אבק ולכלוך והרבה הרבה הוצאות. אתה לפעמים מגיע לתהליך שיפוצים רק כי אין ברירה. אם לאדם יש ברירה אז הוא לא ייכנס לתהליך. אני מדבר על שיפוץ בית, מה שיפוץ נשמה, שיפוץ... זה לצאת למסעות שיש בהם הרבה סכנות והרבה פחדים. אנחנו יודעים בפועל כמה זמן לוקח לנו עד שאנחנו חוזרים הביתה ומקימים את בית המקדש שלישי בעזרת השם. זה ודאי לכם קדים. אז משהו בבית הראשון ואולי גם השני
שנתן לנו במקום דרוך, נתן לנו כאילו, בוודאי להשתפר, כל הזמן רצו להשתפר, אבל היעד היה ברור, זה בסדר, איקס פה, נתקן פה כמה דברים, נגיע לשם. ודווקא שבית המקדש קורס, והעולם מתמוטט, אז זה מאפשר, אומר המהר"ל, לקומה חדשה לצמוח. זה מאפשר למשהו חדש, אמיתי. זה תמיד היה, זה מאפשר, אבל זה יותר מזה, זה הרבה יותר מזה, המהר"ל אומר. המהר"ל אומר שדווקא בגלל הגודל של בית ראשון, דווקא בגלל זה הם חתרו בעבודה זרה גילוי עריות שפחות דמים. למה? למה דווקא אנשים שהיו כאלה גדולים קרסו לתוך מקומות כל כך מטונפים וזוועתיים? למה? כי זה כמו שמאמר דעת אלוקים לא כולם למדו, בכל אופן, בגלות לא למדו אמונה כל כך. רוב עם ישראל לא למד אמונה, לא למד לעומק. ובכל אופן לא היו בעיות של כפירה ולא של ציבוכים, ובגדול לא היו כמעט בעיות כאלה. יראת שמיים הייתה בריאה, באמת לא למדו ולא בררו ולא קראו את הספרים האלה כמעט כלום, כמעט לא פתחו אותם. אבל יראת שמיים הייתה מאוד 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 בריאה, מאוד נכונה, מאוד אמיתית. איך זה יכול להסתדר? מה קרה? אז חכמי ישראל, גם הרב מסביר בכמה מקומות, שבגלות, מאמר הדור למשל, מאמר דעת אלוקים, בגלות הייתה הערצה אדירה לגדולי הדור. הערצה אדירה לגדולי הדור. עם ישראל בכל קהילה וקהילה, הקדוש ברוך הוא שתל. הקדוש ברוך הוא צדיקים שמועטים, עמדו שתלם בכל דור ודור, היו תלמידי חכמים מאוד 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 גדולים. כמה שהדור, אולי מבחינת היכולת האמונית שלו, לבירורים, היה במדרגה בסיסית, היו כאלה ענקי רוח, ועם ישראל פיתח הערצה, אנחנו יודעים שמה שליווה את הגלות תמיד, הערצה אדירה לדמויות הקודש בתוכם, לרבנים. והרבנים, זה המנגנון הזה, המנגנון של הערצה, זה לא מנגנון, זה כוח, הוא פתר את הבעיות, למה הוא פתר את הבעיות? כי כל יהודי ידע שאני מאמין במה, אל תשאל אותי במה הרב יסביר לך. זאת אומרת, יש לי משהו בלב שאם אני אסביר לך, אז הסברים שלי יהיו מאוד נמוכים, מאוד חלקיים, מאוד מבולבלים. אז אני מאמין במשהו שהוא חי בי בלב מאוד, אם אתה רוצה שאני אסביר, לך לצדיק, לך לגאון מווילנה, לך לבעל שם, זה מי שאני באמת, זה מי שאני באמת. את השם לוקח עתירה לרבות תלמידי חכמים, זה מכשיר שנתן כוח לעם ישראל, להחזיק עמדה גם כשהיית שואל אותו, יכול להיות שהוא היה תשובות מגומגמות ומבולבלות, והוא לא ידע בדיוק מה המהות של פסח ומה המהות של תפילין ומה זה עם ישראל. כל הבוראים אמונים שהיום אנחנו חייבים לעסוק בהם בלי סוף, חייבים לגדול בהם. אז בגלות זה הסתדר מצוין, הם היו צדיקים, הסתדר מצוין. לפחות הם היו צדיקים מאוד מאוד גדולים גם בגלות. כי זה לא הציק להם, דווקא בדורות שלנו, דורות של התחייה, אז אתה כבר לא נשען על הגדולים האלה. נכון? זה כבר לא התפקיד שלהם. יש גם היום גדולים ברוך השם, וגם היום צריך להישען הרבה יותר מדרכם. אבל זה הרבה יותר תובע ממך להיות כזה. ואם אתה מתבלבל, אם אתה לא בונה עולם אמוני, אם אתה לא מברר את המושגים הרוחניים, אז זה מכה גלים, אז זה יוצר מחירים קשים מאוד. בבית שני, הם לא בכיוון בכלל להיות אברהם, יצחק ויעקב. הם לא מעלים על דעתם שהם באיזה פסגה. הם מבינים שהם לא בנבואה. ומי שהם לא נבואה, אז יש פה איזו ענווה כזאת בסיסית, שמסתדרת עם זה, מה עם אברהם יצחק? כן, אנחנו רוצים, אנחנו יודעים, כשמישהו יודע שהוא לא בסדר, אז יש תקווה, בסדר? אם מישהו מבין את הבעיות שבו, אז הוא מאוד, זה הרבה יותר קל לדעת שלא בסדר כשאתה במקום בסיסי ונמוך. נכון, אבל זה פותח אותך לאפשרות של צמיחה. אתה לא מנסה להסביר לעצמך, יש כל כך הרבה דוגמאות מהחיים, אמרתי קודם, שאתה חושב שהכל בסדר, אז האויב בינתיים יכול לאסוף את המחנות של המוות שלו, כי אתה חושב שהכל בסדר. דווקא אם אתה מודע לזה שמשהו לא בסדר, יש לך הרבה יותר סיכוי לתת לזה מענה ולצמוח. אז בבית ראשון, כביכול השאלה הזאת, הבקשה הזאת שמתי הגיעו מעשה אברהם יצחק ויעקב, היא בקשה שלא תפסה מקום, כי אנחנו נורא גדולים, כי אנחנו נותנים לזה מענה. הם באמת היו נורא גדולים, אבל הם לא היו אברהם יצחק ויעקב, גם בגודל, גם בקודש יש הבדלים. הם לא היו. מי אני בכלל לידם? מי אני מדבר? אבל אנחנו לא עושים השוואה ביני לבינם. אנחנו מדברים על המבוקש האלוקי. כי הקדוש ברוך הוא רוצה ממלכת כהנים וגוי קדוש, הקדוש ברוך הוא רוצה ביום בעת הישפוך את רוחי על כל בשר, הקדוש ברוך הוא רוצה את מה שמשה אומר ליהושע, ומי ייתן כל העם השם נביאים, כשייתן השם את רוחו עליהם.
הבקשה האלוקית היא רדיקלית, אינסופית, הנשמה שלנו ממילא מבקשת את הבקשה האלוקית. ואם אתה לא יודע את זה, אז מה אם אתה לא יודע את זה? אם מישהו לא יודע שיש לו מוגלה ביד, אז אין לו מוגלה ביד? אם מישהו לא יודע שיש לו חסך מאוד עמוק, אם מישהו לא יודע שיש לו כאב, אז הוא לא יודע, אז זה לא ממשיך לעשות ולהכות גלים, להפך. אם אתה מודע לזה, אז יש תקווה שתטפל בזה. וכשאני לא יודע את זה, אז זה לא הולך לישון, זה מכה וזה עושה וזה מציק. המהר"ל רוצה להגיד שדווקא בגלל גדלותם, דווקא בגלל זה הם הגיעו לעבודה זרה גדולות שפיכות דמים. כי היה בהם איזה כאב אינסופי, לא נתפס, שלא ייתן לי להירדם בשמירה, ויכה בראשי ויגיד לי זוז, ולא יסכים לקבל את המציאות, וישגע אותי. הדברים הקשים שהאדם חלילה נופל בהם, הוא כמעט נופל בהם, זה הרבה פעמים עדות למקומות שהוא בורח מהם, שהוא צריך לתת להם מענה עליון, והוא מנסה להיות איש קטן כזה שהכל בסדר, זה לא יהיה בסדר, כי אתה צריך לגדול, והגודל הזה יקה בך, ינגח אותך, יזעזע אותך, ואתה תקרוס לתדהמתך דווקא למקומות, דווקא הם, כן, בית שני אף אחד לא חלם שהוא אברהם יצחק יעקב, הם הבינו כמה זה רחוק, ולכן השערות האלה לא הסעירו אותם. הבעיה שלהם היא אחרת, הבעיה שלהם שכל הנקודת חיים שלהם זה מכוח הביחד, אז זה יצא הרע של בית שני, זה דווקא שם. בוא תחיה את הביחד הזה בגדול, בוא תחיה את הביחד הזה באמת, בוא תחיה את הביחד הזה במקומות הרבה יותר שורשיים וטהורים ועמוקים, ואם לא, זה נהיה שנאת חינם, מה שקורה בית שני. אז בית ראשון, אנשים, אנחנו, מי זה אנשים? זה אנחנו עושים את המקדש כביכול, כן, כביכול, ולא רק האנשים שחיים שם, משום שהם עושים את היכל הנפש שלהם. שוב, זה הרס, לפעמים הרס בעבירות, אנחנו יכולים להגיד, הם באות מרוע, באות מאכזריות, באות מלב רע, זה לא בספרים של המהר"ל. בספרים של המהר"ל העבירות באות בגלל, כמעט תמיד הן באות בגלל שאתה לא מבין את עצמך, בגלל שאתה לא חי את עצמך בגדול, בגלל שאתה לא פותח את עצמך לזהות מי אתה. כשאדם לא מבין שהוא נתבע להיות אברהם יצחק ויעקב, אז זה יקה בו בכל הכוח, זה יקה בו באנטיתזה. אתה מבקש לחיות את העולם ככה, ואם אתה מתכחש לזה, אז מתכחש לזה ריאקציה פנימית אדירה. ואם אתה אמור להיות אברהם ואתה בורח מזה, זה לא ייתן לך לברוח, זה יסעיר אותך, זה יכאיב לך, זה ישגע אותך, זה ירסק אותך, כי זה מי שאתה. תחשוב שאתה אינדיק 1000 פעמים, זה טוב לכל מיני פתרונות שעולים, אתה לא אינדיק. וגם הבן מלך אמר בוא אינדיק, אנחנו שנינו אינדיק, אז בוא נצא מתחת לשולחן כבר. הפתרון הוא לא להגיד בוא נחשוב שאנחנו אינדיק והכל יסתדר, זה פתרון, כן פתרון כתוב, זה נחמן, המאוד מאוד קצר טווח. אנחנו בני מלכים ולא יעזור עד שנבין שאנחנו בני מלכים ולא רק אינדיקים שלובשים, מתלבשים כמו בני אדם, כי ככה אינדיקים רגילים מבוש. אז משהו מבקש מאיתנו לגדול, וכשאנחנו מתעלמים ממנו, הוא אנחנו. זה משהו שמשגע, מכאיב, כאב אינסופי. עם הכוחות האברהם, אז הכוחות האברהמיים נהפכים לכוחות של שפיכות דמים נגיד. אז הכוחות של העבודה נהפכים לכוחות של עבודה זרה, אז הכוחות של התורה נהפכים לכוחות של גילוי עריות, לא זוכר מה בדיוק, לפי איזו חלוקה של נצח או של דרך חיים. דווקא זה. וממילא, כשנחרב בית המקדש, אז העבירות האלה גם מפסיקות. כשנחרב בית המקדש, אז נחרב העולם כולו עימנו. נחרב בית המקדש, אז אנחנו חוטפים את המכה המזעזעת הזאת, ומבינים עכשיו שצריך לעשות כל הדרך. אז אנחנו חוזרים להתגעגע באיזשהו מובן מאוד כואב, אנחנו לא רוצים רק מרחוק להתגעגע. אנחנו לא רוצים רק שהכל נהרס, להגיד מה איבדנו ולהתחיל לחלום. נכון? אנחנו רוצים לחיות את זה בגדול. אבל כשנחרבנו נולד המשיח. כשנחרבנו אנחנו פתוחים עכשיו לצאת למסע מאוד ארוך, מאוד תובעני, מאוד כואב, שבונה בנו קומה חדשה לגמרי, לא קומה של בית ראשון, קומה של בית שלישי. וכששמעון הצדיק, ככה מסביר המהר"ל אם אני מבין אותו טוב, פותח לנו בתחילת בית שני. הם מציבים שם את היסודות של בית שני. שנכון, אנשי כנסת הגדולה אמרו 3 דברים. הביאו נתונים בדים והעמידו תלמיד הרבה ועשו סייג לתורה. אז מה מתחבא מאחורי 3 דברים? כדאי להסתכל במהר"ל. נגמר התנ"ך, זה מה שהם אומרים. איך נגמר התנ"ך? מי בעלי המחלוקת הכי גדולים שלהם? זה הצדוקים והבייטוסים. הקראים, מה הקראים אומרים? הקראים אומרים התנ"ך ממשיך. כי בבית ראשון באמת איך למדו את התנ"ך, איך למדו את התורה? מתוך הפסוקים.
כי הם כולם היו נביאים עליונים, אז המבט שלהם בפסוקים פתח להם אין סוף עולמות. כשבית ראשון יהודי מסתכל בספר תורה, אז הוא ראה שזה אש שחורה על גבי אש לבנה. גם היום אפשר לעשות זה, זה תובע מאיתי, ממני אין סוף עלייה. אז בית ראשון באמת תסתכל בפסוקים ואתה מתחבר מיד למה שחז"ל יוכיחו לך אחר כך. אבל זה נסגר בית ראשון, אנחנו הולכים עכשיו למקום אחר. והצדוקים הבית עושים, הם חושבים הם חושבים שהרבנים מקטינים אותנו, שזה דרך ארוכה, שהיא קצרה. היא הכי ארוכה, והדרך שלהם היא הכי קצרה והיא הכי ארוכה. אז בסדר, אני רציתי לדבר יותר על שמעון הצדיק. שאומר, שישה דברים העולם עומד על תורה וגמילות חסדים. תורה עבודה, אז המהר"ל אומר זה אברהם, יצחק ויעקב, זה יותר ברור תורה, עבודה וגמילות חסדים, מה זה אברהם, יצחק ויעקב. מה הכוונה? אנחנו בונים את בית שני, הוא אומר, מה זה כל מה שאני מדבר עכשיו? מה זה כל המשניות האלה? זה איך בונים בית מקדש. אנחנו עכשיו יותר ויותר ויותר מתקרבים בבית מקדש. אין לי לוחות זמנים. זה יכול להיות תוך חצי דקה, זה יכול להיות אולי מאות של 200 שנה. אין לי מושג, חס ושלום. אבל מה מתבע מאיתנו? איך בונים בית מקדש? אפשר לעשות, אני יודע מה, איך קוראים לזה? לובי לטובת הר הבית, ואפשר לעשות תוכניות. בסדר, מה חז"ל מדריכים אותנו? שמעון הצדיק אומר על התורה והעבודה. מה זה על תורה והגבולות חסדים? על מה העולם עומד? על זה שאתה חולם להיות אברהם, יצחק ויעקב. אבל כבר לא חלום אמורפי כזה, לא חלום שאני כזה קטן, אני חולם להיות גדול. להציב בעצמנו תביעות חיים, לא להיות מרוצים, להיות מאוד מרוצים מעצמנו, אבל לא לקפוא על השברים. נגיד, אנחנו מבקשים את מה שכתוב בנו, אנחנו מאמינים ששני חברון הולכים להתעורר. הם הולכים להתעורר. הם לא מתו, הם ישנים. זה לא מצב פיזיולוגי, זה ישן. מה זה ישן? זה יחזור, זה יתעורר. ואנחנו לוקחים אחריות על זה, זה יתעורר בנו, זה יתעורר. זה תובע, זה לא בא בקלות ולא בא, אבל קודם כל בא מתוך האמון הזה, בא מתוך הצבת מטרה. אנחנו אבלים יותר ויותר, מתקרבים יותר ויותר לתשעה באב, שיתהפך אמן לששון שמחה. אבל ההתקרבות הזאת היא אומרת שאנחנו יותר יכולים להתרכז בזה, יותר קשורים לזה, יותר שייכים. הימים האלה הם ימים של כוח, לא לחינם שהם יתהפכו לששון שמחה, זה ימים אנרגיה אדירה. אנרגיה ששואלת אותי איך אני יכול לחיות בלי בית מקדש. בימים רגילים אני יכול להעביר את השאלה הזאת פחות או יותר אולי. ההלכות הן הלכות שמשקפות את מצב הנפש הטבעי. כשחז"ל אומרים לך לא לשמוע מוזיקה, הם לא רוצים לקחת לך את המוזיקה. הם לא רוצים שתחסום את הרגשת נכאים שממלאת את לבך. יש בימים האלה לכל אדם בישראל יש כובד ויש חולשה ויש כאב. ובלי הלכות אבלות אנחנו יכולים לייחס את זה לאירועים פסיכולוגיים, במקרה אני סתם אהיה, במקרה אין לי כוח, לא להבין מה קורה לי. ההלכות תמיד, בטח ההלכות של הזמנים, הבאות להסביר לי, לשקף לי, להבין מה קורה פה. מה קורה פה? אז ימים של כאב, והכאב הזה הוא כאב שבא מהמקומות הכי עמוקים. זה הכאב ששואל אותי, למה אני לא אברהם, יצחק ויעקב? זו אותה שאלה. למה אין בית מקדש? איך יכול להיות שאני לא אברהם? מה זה איך יכול להיות? כן, זה הדבר שהכי כואב לנו. אבל בלא להקטין את אברהם, ולא להגדיל את עצמנו, לדעת בדיוק איזה פעם, ולהגיד עם כל, זה לא יכול להיות. איזה מין כאב כזה שצורח אותנו, שקורע אותנו, זה קורה, הכאב הזה הוא טבעי, הוא זורם לבד. אם אתה בימים האלה, אל תגידו בעשה, אף פעם אל תגידו, בטח לא בימים האלה. זה יכול להיות סתם אכזבה מדברים קטנים, וזה בעצם האופן שבו משתקף. ההלכות האלה אומרות, תבינו, זה בא משם. ואל תנסה להעביר אותה עכשיו באיזה נחמדות כזאת, באיזה בקולות של הלכות אבלות. זה מה זה לפספס בסדר, ילדים קטנים, זה משהו אחר, אבל אדם שיכול, זה הדבר הכי לעיון, זה מתאבע לשאל זוכה ורואה את שמחתה. לבנות את בית המקדש זה להיות יותר ויותר מתגעגעים, קשובים לזה שהגודל צריך להופיע בו, ומתוך כך ייבנה היכל האדם, וממילא גם יכול זה גם תוך שניות, זה לא לבד, בכל יום שיבוא פתאום יעבוד לא נכלל, בוודאי, אבל בינתיים איך אנחנו שותפים עם אל? התהליך הזה של לידת המשיח, התהליך הזה שפותח אותנו, התהליך שעם ישראל שילם על המחירים כאלה גדולים, הוא בסיום שלו, אמרנו זה יכול להיות שנייה, חצי שנייה, זה יכול להיות עוד יותר זמן, חס וחלילה. אבל זה ריאלי, זה ממשי, זה באופק, זה לא כמו דורות קודמים שזה היה עוד 1,000, עוד 1,500 שנה בשבילה. זה מתקרב ובא. אז המשיח הוא נולד בתוכנו, בשיא הענווה, בשיא הצניעות, אבל עם גאווה וקדושה כזאת.
גאווה לא במי שאני, בגאווה האלוקי, אני שליח שלך, אתה שתלת אותי בדור הזה. לקחת עצמנו בגדול, לא להתכחש, לא לטשטש, לא לדמיין שאני מישהו אחר. אבל אני להבין, לא רק באופן אישי, אני חלק ממהלך, מה זה בניין התורה, מה זה בניין הישיבות, מה צומח פה, אני חלק כמו חייל, שלא רק מתפקד טוב כחייל, כדי שהפלוגה תנצח, כדי שהקרב יוכרע, אנחנו חלק מתנועה עליונה כזאת, מכוחם של ישראל ולמענם של כל ישראל, שהם מבינים שגדלים פה, אז יש יותר רצינות בריאה, שמחה, כן, אפילו תענית, זה מוזר להגיד שזה שמח, אבל זה מלא עוז, זה מלא אמונה, זה אבל מלא תקווה, זה אבל וואו, אם אני מצליח לכאוב, אז אני חי, אז זה אמיתי לי, אז כל המילים הגדולות, אז אני יכול לבנות בתוכי את העמודים האלה של עבודה, של התורה, עבודה ובנות חסדים. אז הדמויות האלה של האבות והאימהות, הם מתעוררים בכם, מתעוררים בי, זה חי. זה ימים שהכאב מבטא איזה פרץ אדיר של תקווה, הכאב מבטא הבטחה ענקית שכל אשר דיבר טוב על שם על ישראל ביד עבדיו והנביאים הולך וקורה מעינינו בעזרת השם, שיהיו לימים האלה שום שמחה במהרה בעזרת השם.